נמצאים בקבר של גדול עולם, קדוש ישראל, הצדיק, המקובל העילקי, רבנו חיים בן עטר, בעל האור החיים הקדוש, שהיה קדוש עליון, והעמיד תורה וחיבר ביאור על כל החומשים, חמישה חומשי תורה. האור החיים הקדוש ידוע שהוא היה עולה בכל לילה לישיבה של מעלה, והיה מוסר שיעור בישיבה של מעלה, והיו שומעים את התורה שלו, הבעל שם טוב, שהיה נמצא בפולין. הוא היה שומע את הדברי תורה שלו, והיה יודע את כל הדברי תורה שהוא היה לומד כאן. וכשהוא נפטר, הבעל שם טוב עלה למעלה וראה את האור החיים הקדוש, ואמר לתלמידים שלו, כבא נר המערבי. אנחנו יודעים שהוא היה נשמת משיח, ולכן אנחנו יודעים שפה מבקשים על הגאולה של עם ישראל, ועל גאולה פרטית והכללית של כל אחד ואחד מאיתנו. האור החיים הקדוש, הסיפור שלו התחיל במרוקו. הוא היה למעשה סנדלר. הוא היה עובד בעבודה מכין נעליים. המלך ביקש ממנו שיכין נעליים בשביל החתונה של הבת שלו לכל בני המשפחה. אמר לו, האור החיים הקדוש, זה ייקח לי בעוד שנתיים. אמר לו, אני אכפיל לך את הכסף. אמר לו, זה ייקח לי עוד 4 שנים. אמר לו, למה? אבל אני משלם לך יותר כסף. אמר לו, תשמע טוב, אני עוסק בכל שבוע רק זוג אחד של נעליים. זה מה שאני צריך לעבוד, זה מה שמספיק לפרנסה שלי. שאר הזמן אני עובד לקדוש ברוך הוא, אני אין לי זמן לעבוד לעולם הזה. שאר הזמן מספיק לי. עכשיו שהבאת לי כסף, אז אני רואה שיש לי הרבה כסף, אני יכול לעבוד לשנתיים. אז אני לא צריך כל כך הרבה כסף. אבל אם אתה אומר לי שתכפיל לי את הכסף, זה יספיק לי גם 4 שנים, אז יותר זמן ייקח לי. כעס עליו מאוד המלך, ולקח אנשים אחרים שיעשו את העבודה, ואחר כך הוא זרק אותו בגוף האריות. האריות לא ניגשו לגעת בו ולא פגעו בו, כי הוא היה קדוש עליון, שמר את הברית בקדושה וטהרה, והוא ניצל מהאריות. לאחר מכן הוא עזב את מרוקו והגיע לארץ ישראל, והוא שכן בעיר העתיקה בירושלים, שמה שקל בתורה ולמד בהתמדה עצומה וחיבר את הביאור על התורה. האור החיים הקדוש מספר עליו שהוא פעם אחת בא אליו אדם שאין לו פרנסה, במצבו הכלכלי קשה. אז הוא נתן לו פתק שישים את זה באבני הכותל. הוא שם את זה באבני הכותל, בדיוק באה רוח שרה והעיפה את הפתק. כשאנשים פתחו את הפתק, התברר להם שכתוב שם שכך כותב האור החיים הקדוש. בלשון הזה, לאחותי, להשכינה הקדושה, כביכול אחותי היקרה, יונתי תמתי, אבקשך ברחמים, להשפיע פרנסה טובה לפלוני בן פלוני, חיים בן עטר. זאת אומרת, הוא היה כל כך קרוב לשכינה כמו שהוא הרגיש אליה, בחיבה יתרה מאוד מאוד, ככה הייתה לו האהבה לקדוש ברוך הוא. יש סגולה שכל חתן ביום חופתו שמגיע לקבר של האור החיים הקדוש, הובטח לו שבאותה שנה הוא ייפקד בבן זכר. ברוך השם, כמה וכמה אנשים שבאו לכאן בשנה הראשונה, אני מכיר, זכו להיפקד בבן זכר באותה שנה, וזו סגולה מפורסמת וידועה.